היום נדבר על שמירה אוטומטית, על הלחצן שמופיע כאן. כרגע אני כאן בתוכנת וורד, אבל זה רלוונטי לשאר תוכנות האופיס. אז יש לי כאן את המסמך הזה, וכרגע עוד לא שמרתי אותו, כי כתוב לי כאן מסמך אחד. גם השמירה האוטומטית כרגע היא לא פעילה, ובמצב כזה כשהיא לא פעילה אפשר לעשות קובץ, ויש לנו כאן את האופציה של שמור בשם. ואנחנו יכולים להחליט האם אנחנו רוצים לשמור את המסמך שלנו בענן, במה שנקרא הענן של מייקרוסופט, OneDrive, ויש לנו גם אופציה לשמור את זה במחשב. אז מה שעושים בדרך כלל, לוחצים על עיון ובוחרים באיזו תיקייה רוצים לשמור, או למשל בשולחן העבודה. אבל אם אני אסמן למשל כאן לשמור ב-OneDrive בענן, ואני אתן לקובץ איזשהו שם, למשל עילה 1, שימו לב שכאן למעלה כתוב לי שזה נשמר בענן, ואני אעשה שמור. שימו לב שברגע הזה, ברגע שעשיתי שמור בענן, השמירה האוטומטית הפכה להיות פעילה, ויש בו סימן של V. ושימו לב להודעה הזאת שמעכשיו זה שומר אוטומטית. אני יכולה לעבוד על הקובץ כרגיל, אני יכולה לשנות, לעדכן, לעשות מה שאני רוצה, והכל ישמר אוטומטית בענן. אז אני לא צריכה לעשות כל פעם שמור. כמו שאתם רואים, הוספתי כאן טקסט, וכתוב לי כאן למעלה שזה שומר. זה לוקח כמה שניות, אבל עכשיו כתוב לי כאן שזה נשמר. אז עכשיו אני אסגור כאן ב-X. אני סוגרת את התוכנה. אבל אם אני אפתח עוד פעם את התוכנה, ואני אעשה מסמך חדש, שימו לב שהשמירה האוטומטית לא פעילה. הפעלתי אותה קודם, ספציפית, למסמך הקודם. ואם אני ארצה לשמור גם את הקובץ הזה בענן, אז אני יכולה לעשות כמו קודם, קובץ, שמור בשם, ולבחור ב-OneDrive, או פשוט לעבור לכאן, להפעיל את השמירה האוטומטית. ואז יהיה לי עוד פעם את הסימן של ה-V, ואני אלחץ כאן, ואני אתן שם למסמך, בואו נקרא לו למשל, עילה 2, ואישור, וגם הקובץ הזה, עילה 2, נשמר בענן, אוקיי? לא במחשב. ועכשיו עברתי לאתר האינטרנט שדרכו נכנסים לענן של מייקרוסופט, ל-OneDrive. אני אשים לכם את הקישור למטה בתיאור הסרטון שתוכלו להגיע בקלות, וכדי להיכנס אנחנו פשוט מקלידים את המייל והסיסמה, וזה בעצם הענן, כאן מאוחסנים ושמורים כל המסמכים. אני יכולה לעבור לכאן וללחוץ על תיקיית מסמכים, אבל כרגע אני אלחץ כאן על המסמכים האחרונים. והנה יש לי כאן את שני המסמכים, עילה 1, וזה המסמך השני, עילה 2. אם אני רוצה לפתוח מסמך מסוים, אני פשוט לוחצת עליו. המסמך נפתח כאן במה שנקרא Word Online. יש גם Excel Online, זה איזשהו שירות של מייקרוסופט, של תוכנות אופיס אונליין, אבל זה לא כמו תוכנות האופיס שמותקנות במחשב. כאן אין לנו את כל האפשרויות ואת כל הפקודות. הדברים כאן הרבה יותר מצומצמים. אני רואה כאן את מה שכתבתי, אבל זה מיושר לצד שמאל. אז מה שאני עושה, אני עושה Ctrl A, אני מסמנת את הכל, ואני עוברת לכאן לשלוש הנקודות. ואני משנה את כיוון הטקסט שיהיה מימין לשמאל. בצורה כזאת, והכל תקין, והכל גם נשמר. הכל נשמר בענן. אז כרגע אני סוגרת כאן למעלה. אפשר גם לסמן כל מסמך כאן ליד, בעיגול. וברגע שאנחנו מסמנים, אז יש לנו כאן למעלה כל מיני פעולות. פעולות שונות שאפשר לבצע על המסמך. אז למשל אפשר להוריד אותו למחשב, ולשמור אותו כעותק, כמו כל מסמך שאנחנו שומרים במחשב. פשוט להוריד עותק מכאן מהענן. זה לא ימחק את זה מהענן, זה פשוט ישמור עותק במחשב. ככה נכנסים ל-OneDrive, לענן, ואפשר להגיע לכל הקבצים, לראות אותם, לנהל אותם, ולעשות כל פעולה שתרצו. אני מאוד מקווה שזה יעזור לכם. אתם מוזמנים לעשות לייק ולשתף. תודה על הצפייה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.